שלום לכולם, אני שמחה לארח את ענת הס בשרשרת קיימות, ערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555, ממש ממש מרגש. ענת היא בעצם מובילה ברשויות מקומיות ומקדמת את נושא הקיימות, והיא תספר לנו מה היא עושה גם ברהט וגם במקומות אחרים, וזה ממש ממש משמח אותי, כי ענת, את דור העתיד, דור ההמשך, אז רוצים לשמוע מה את עושה. זה נחמד להיות דור העתיד, כשעכשיו יש לי כבר את הילדים שלי, מבחינתי הם דור העתיד, אז נחמד להיות בסיטואציה הזאת. כן. שלום, ממש משמח להיות כאן, זה מאוד מרגש. כן, זה כותרת כזאת מאוד כללית, שפורטים את זה, יש לי בעצם שני תפקידים מרכזיים, וזה איזושהי כותרת כוללת, אבל בעצם אני עובדת בשני דברים מרכזיים. הראשון זה שאני עובדת בעיר רהט, זאת העיר הבדואית הגדולה ביותר בארץ. שבעצם אני מובילה שם מטעם המתנ"ס את תחום הקיימות. זה בעצם נושא שביחד עם המתנ"ס אנחנו הקמנו את תחום הקיימות, ועכשיו אנחנו מפתחים אותו ואני מובילה אותו. יש לנו הרבה מאוד פרויקטים בעיר, ואני אספר לך עליהם. והדבר השני זה שאני בעצם מנהלת של מנהלת שטחים פתוחים באגן נחל שקמה, מטעם מועצה אזורית שער הנגב. אז אז זה מילה באמת שני דברים היסטורית. ענקיים ונורא נורא מעניינים. נכון. אז בואי נתחיל עם רהט ותספרי לנו, בעצם זה ממש לא טריוויאלי במקום שהוא סוציו-אקונומי לא מן הגבוהים, ועם המון המון בעיות חברתיות וכלכליות ותעסוקתיות וסביבתיות, ופתאום להקים משהו מן יחידת קיימות ולדבר על קיימות, זה לא כאילו נורא בעולמות שהם לא, בואי תספרי לנו בשטח, איך קיבלו אותך שם, איך קיבלו את הרעיון, ומה בעצם את עושה שם? אז האמת שזה התחיל כמו רוב הדברים, זה מין משהו שמתחיל בקשר בין אנשים, כי לפני זה עבדתי בחברה למתנסים והכרתי את מנהל המתנס והיה לנו איזשהו פרויקט ביחד שהתגלגל הרבה מאוד שלבים, בסוף הפך להיות רעיון להקים מרכז קיימות. מתוך הרצון הבסיסי שיש לכל תושבי רהט, שיהיה יותר נקי. כולם, זה נראה, לאנשים חיצוניים זה נראה כאילו הם כנראה אוהבים, זה לא מפריע להם, אם הם חיים בתוך כזה זבל, אבל זה מאוד מאוד כואב בבטן לכל תושבי רהט שיש להם נראית ככה, גם עבור עצמם וגם עבור מבקרים מבחוץ, ונורא רוצים שזה יהיה אחרת, אבל מכל מיני סיבות שאפשר לדבר עליהן זה לא כל כך מצליח, וזה דורש הרבה מאוד דברים, שגם העיר לא מצליחה, גם התושבים, גם המדינה לא מצליחים לעשות. ובעצם רצינו להקים את המרכז קיימות הזה, אני עוד עבדתי בחברה למתנסים, וכשסיימתי אי שם ב-2019 ויצאתי לחופשת לידה, מנהל המתנ"ס שהכיר אותי אמר לי בואי תחזרי, תקימי לי את מרכז הקיימות, יש לי מקום, יש לי כסף, אז עוד חשבנו שמה שיש לנו יספיק. ואני אמרתי תקשיב, מרכז קיימות לא יכול להיות כנקודה יחידה במרחב, ואם אנחנו מקימים את זה בוא נקים תחום. ומנהל המתנ"ס פואד אלזיאנו הוא באמת בן אדם מאוד מיוחד, והוא עם מעט מאוד אגו אמר אין לי מושג על מה את מדברת, אבל לכי על זה. ומאז אנחנו כבר רגע, 5 שנים במסע ואיך הזה. זה שונה ממחלקת השפע, או מה שבדרך כלל ברשויות מחלקת השפע מקומיות? אחראית יותר על תשתיות Hmm. ועל הניקוי הפיזי. אנחנו בעצם עובדים א', בעיקר מחוץ לבתי הספר, עם בעצם כל מי שמוכן לדבר איתנו על קיימות, זה יכול להיות הלשכה של ראש העיר, וזה יכול להיות מרכזים קהילתיים, מרכז צעירים, או כל מיני קבוצות בקהילה. זה גם יכול להיות בתי ספר, כלומר אין להם מרכז חינוך סביבתי, אז גם זה איזשהו מענה שאנחנו נותנים, אבל אנחנו מנסים כמה שפחות להיכנס לתוך בתי הספר, כי שם כבר יש את המענה הזה מטעם משרד החינוך, וזה בעצם יכול לכלול קבוצות מנהיגות, וזה יכול להיות כל מיני תוכניות לקהילה, מרחבים, גינות קהילתיות, מרחב של יד שנייה, כאלה דברים שהם בעצם נותנים מענה לאוכלוסייה הלא שבויה. בתי ספר זה לאוכלוסייה יחסית שבויה, אז כן, אנחנו מנסים להגיע ולדבר את זה, ובעצם אנחנו עובדים עם כל מי שמוכן לעבוד איתנו. תושבים, מנהלים, מי שמוכן, נחשוב על איזשהו משהו שיתאים לצרכים וליכולות. אז בעצם אתם מנסים לשנות את התודעה, מנסים לשנות את ההבנה של מה זה פסולת ואיך היא נוצרת. אתם לא מתעסקים בפינוי או בתשתיות, אלא יותר בכל העולם בעצם של הצריכה,
של השימוש, של מה אז, בעצם? מה א', השינוי כן, התודעתי שאת מנסה להוביל? ו... אז אני רק אגיד שהמילה פסולת היא מאוד מצמצמת את זה. זה מאוד משאיר את זה בתור יחידה סביבתית. ואנחנו לא מדברים על פסולת, אנחנו גם מדברים על משבר האקלים. אנחנו מנסים לעשות משהו שהוא הרבה הרבה יותר רחב. תן לדוגמה כמה פרויקטים שיש לנו. באמת אמרתי שתי גינות קהילתיות שקמו מתוך איזושהי תפיסה אחרת של מה זה המרחב הציבורי. ברהט יש בעיה מאוד מאוד קשה של הגדרה של המרחב הציבורי, כי הוא בעצם מרחב שהוא של אף אחד. אז הוא חווה הרבה ונדליזם והרבה לכלוך, ומאוד קשה לעשות שם דברים. מרחב ציבורי הוא מאוד לא מזמין. מרחבים שנועדו להיות מרחב ציבורי בעצם עברו תהליך של השתלטות, השכנים בעצם שמו עליהם עצים, שמו עליהם גדרות והפכו להיות פרטיים, אז בעצם